עוד למעלה, שיגיע רחוק. לא, יותר רחוק. עוד למעלה, דפוק. למעלה, יותר גבוה. עוד. עוד, זהו. עוד. עוד אחד. ארוך לא, אותו לא מגיע אפילו לשם. יאללה, דריד לפני שבוע ריח. דריד, מה? לא, עכשיו זה יותר רחוק. זה בכלל יגיע עליהם. בואו, תראה איזה כאילו עבור. אנחנו לא מתחילים לעלות אתכם משם פרופים. זה רק נוקד. תראה כמה מה, הוא יקבל את זה למשקפיים. למעלה, למעלה, דפוק. למעלה! למעלה! עוד! זהו. מה אתה מדבר, קאו?